זה סיפור דרך, שכמעט הסתיים ברוח. על טבעת שהוצפנה בתיק הראוי, היא כמעט התגלתה באופן לא צפוי, והסוף, כפי שידוע, הסתיים בזה האירוע. שמתי אותה בתיק, שווידאתי שאין לה כלום שם בתיק, ואמרתי, כן, יש לנו מים שאנחנו הולכים לטייל, שאנחנו במעלית של המלון. אוי, יש לי שרשרת בתיק, אני רוצה להוציא, ואני לא יכול להגיד לה, לא תעזבי את התיק. מתחתנים, כולנו ממתינים שנים, וניף סוף סוף הפנים החליט, ואז בדרך אל הבעלית, ואופ שכחנו משהו בתיק, ומה יהיה על שהסליק, אותו רוצה להעניק, דבר עגול דבר מבריק. נשבע לך עם ידה על הלב, אקח את לוקה לטיול, גם אם בחוץ יורד מבול, גם אם תנבח על כל חתול. סוסה ממש, אם תרצי אני אקח אותך לחול, ובכל חודש עוד טיול, אבא שלך כל דבר וגם מזמין לך. אם תרצה נסיים את הלימודים, אני אתחיל אז התמחות על ילדים והתפתחות, ורק תציע כבר, רק תציע כבר, תציע חתונה, נה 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 חתונה, נה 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 חתונה, נה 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 נה. לא עוזב אותך אף פעם, גם אם נדמה שאין אותי, לנצחת מיכל שלי, לנצחת אהובתי מיכל שלי.